שלום. אנחנו כאן כדי לראות מה קרה לניר כהן מאז שהוא גילה שנועה מתחתנת. אני מזהירה שלצופים רגישים התמונה מאוד קשה. בואו אחריי. שלום. ניר כהן? כן. היי, אתה זוכר אותי? לא, מי את? היינו פעם ידידים. באמת? באמת, אני לא זוכר. אבל לא זוכר. אנחנו עושים עכשיו סדרת כתבות איך אנשים מושפעים מזה שנועה מתחתנת, מה קרה להם אחרי שהם שמעו, ורצינו לדבר איתך. אתה מוכן לדבר איתנו קצת? כן, בטח שאני מוכן לדבר. טוב שיש לי אורחים מדי פעם בבית. הבית? זה הבית שלך? כן, בטח. שלי, מה שאת רוצה? יאללה. מה קרה? כאילו, מאז שגילית, איך התמודדת עם זה שנועה מתחתנת? אני באמת הייתי בהלם. כששמעתי את זה, הייתי חודש בדיכאון. לא דיברתי, לא הוצאתי מילה מהפה. לא אכלתי, הרזיתי. 20 קילו הרזיתי בתקופה. היה קשה מאוד. התחלתי להתרחק מאנשים שאהבו אותי. הם הפנו לי עורף, אני הפניתי להם עורף בחזרה. הידרדרתי ממש מיום ליום, המראות היו קשים. לאט לאט התחלתי, להיגמר לי הכסף, לא היה כבר כלום. התחלתי לרדת, לאכול בבתי תמחוי, לקבץ נדבות. בסוף הגעתי לחפש אוכל בפחי זבל. אחרי זה זרקו אותי מהבית, התגלגלתי ברחובות. לא היה לי מה לעשות, אין עבודה. אנשים היו יורקים עליי ברחובות, היה חיים קשים ממש. עוד בגלל. רק בגלל שנועה מתחתנת? כן, הייתי בהלם, לא יצאתי מזה. גם עכשיו זה קשה לי להבין, אני עדיין זוכר דברים אחרים. למה? זה כי אתה אוהב אותה? תמיד אהבתי אותה. מהרגע הראשון שראיתי אותה. אי אפשר להוציא בחורה כזה. אבל עזבי את הסטריס. בואי, משהו טוב, יש לנו פה ארוחת ערב, משהו... לא, זה בסדר, אנחנו כבר אכלנו, תודה. אכלת? חבל. כן, תודה, תודה. אפשר להציע לך אולי איזה כוס מים, משהו בגלם. לא, זה בסדר. זה בסדר, תודה, אנחנו גם כבר שתים. מפנק אותך פה, אל תגידי שלא מפנקים אותך, כמו עם הצלם, מברוק עליך, רוצה איזה משהו? לא, תודה, זה בסדר. אז רגע, אז מזה אתה מתפרנס? כן, בדיוק תפסת אותי בדרך לעבודה, עכשיו אני הולך להרוויח את השקל. טוב, אנחנו לא נפריע לך יותר, אז להתראות בינתיים. ביי. לכן, עוד אחד שנפגע אנושות מהעובדה שנועה מתחתנת. העובדה הזו הייתה קשה לכולנו, אבל אנחנו מאחלים לה רק טוב. כשרוחות קרות, איזה חתיך! עין על העולם. לפחות היה משאיר איזה משהו, לוקח אותי לכוס קפה. איזה מדינה, איזה חיים בזה